היי. תודה. אלוהים. אם אתם באמת אוהבים את הערוץ שלי ועוקבים אחרי התוכן שאני מעלה, שמתם לב שבשבוע האחרון בקושי העליתי סרטונים, העליתי איזה קליפ של קליפ שנקרא משקף של בוז'י, ואחריו העליתי עוד סרטון עם אור בן אוליאל, ואחרי זה זהו פחות או יותר, די נעלמתי. והדשה שלי ממש מלוכלכת. שנייה, אני מנקה אותה? סליחה? יותר טוב. אז רציתי להראות לכם מה עשיתי בשבוע האחרון. את בעצמך. ביום חמישי שעבר, אני חושב שזה היה, עשיתי איזושהי סוג של בדיחה. אז ביחד עם אביחי החלטנו לעשות איזשהו פרויקט מוזיקלי, ופשוט יצאנו עם זה לדרך. יצא לי להיפגש איתו כמה פעמים במהלך השבוע האחרון, והבדיחה הזאת נהייתה משהו שהוא קצת יותר רציני ממה שחשבנו, ולשם אני לוקח אתכם היום. זה נמצא ממש כאן. קצת על הפרויקט החדש הזה. אני קצת אסתיר גם את השיער שלי כי אתם לא צריכים לסבול. התחלנו לעבוד על מוזיקה. זה התחיל בתור בדיחה, זה נהיה משהו שהוא קצת יותר רציני, למרות שזה עדיין נשאר בגדר הכיף, ואני עדיין רוצה לצלם תוכן ולהעלות אותו ליוטיוב, אבל אני במקביל גם רוצה להתנסות בעולם חדש כזה של מוזיקה, חדש בשבילי לפחות. מה עוד יש להגיד? כן. אז כמה דברים. א', נורא חשוב לי שתהיו איתי בכל התהליך הזה, כי זה משהו שהוא חדש לי וחדש לכם, ואני עוד לא יודע איך אנחנו הולכים לעשות את זה בדיוק. ב', תעקבו אחרי האינסטגרם החדש שפתחנו להרכב שלנו, נפלתי השטג. 3, אני רוצה שתגידו לי מה אתם חושבים על הטיזר שאתם הולכים לראות ממש בסוף הסרטון הזה, זה השיר הבא שאביחי ואני מוציאים. אנחנו בקרוב הולכים לצלם לו קליפ, ואני מקווה גם שאני אוכל לעשות ולוג מאחורי הקלעים של הקליפ הזה. אז תקשיבו, תגידו מה אתם חושבים, ואנחנו נתראה בקרוב מאוד, או יותר נכון בסרטון הבא. את לא מבינה אותי, את לא מבינה אותי כמו תמיד, את לא מבינה אותי, נפלתי ואשתרק, את לא מבינה אותי, את לא מבינה אותי כמו תמיד, את לא מבינה אותי.